כן. על ההפכים. כיצד אני יכול להפוך ממשהו למשהו, טענה מסוימת, להפוך אותה. כל הזמן אני רוצה להפוך אותה ואני לא מצליח, הרבה פעמים אני מרגיש מוגבל. לדוגמה, למה בסוף העונה, כל פעם שהמחירים ירדו, דווקא הם צריכים לעלות? גם יש בעיה עם זה. עליתי לעצמי כמה דברים. אני אפשר יכול להביא לך את התשובה למה המחירים יעלו. כן. כי יש פחות מוצרים. המחירים עולים ויורדים בכלל לא תלוי בסוף העונה. בכלל זה תלוי בכמה אנשים רוצים לקנות ובכמה יש למכור. זה בכלל לא קשור לסוף העונה. נכון. אבל לא שאלה, בוא נדבר על המהות של הדבר. כן, מה הפועל? טוב, טוב. בוא נדבר על הסיפור הזה של ההיפוכים. יש דבר שקוראים לו קבוצת ה... היפוכים. וואלה, איזה זה מלשון רבים, היפוכים מלשון יחיד, סתם, נפרדות, אחדות, איך זה מסתדר? קבוצה של היפוכים? איך היפוכים יכולים להיות בקבוצה? בכל זאת, נפלאות הטכנולוגיה, הקבוצה וההיפוכים נכנסו ביחד באותו שורה, אבל עדיין זה בשתי מילים נפרדות, כי אם זה הדבר היפוכו, אתה לא יכול לשים באותו מילה. בין כך ובין כך, השאלה מה הרעיון הזה של הקבוצת היפוכים? מה הרעיון? אבל יש ליצנים, ותקשיבו שזה ליצנים חכמים. כי גם להיות ליצן זה חכם, אם אתה ליצן בכיוון הנכון. יש ליצנים שמישהו כותב, נגיד, בן אדם צריך שיעברו אותו. אז הוא כותב, תביאו לי היפוך, ואז מישהו אומר לו, בן אדם לא צריך שיעברו אותו. איזה היפוך. עכשיו תראו, עכשיו תראו, עכשיו תראו, זאת ליצנות. למה זאת ליצנות? כי זה לא אומר כלום. סגרי שם את זה. עכשיו, נגיד לדוגמה, בן אדם רוצה משהו. תביא היפוך, אנשים לוקחים את מה שהוא אמר, מחליפים לו את המילה כן למילה לא, את המילה יש למילה אין, והנה הביאו להיפוך. עכשיו, לכאורה, הדברים האלה הם מיותרים. כאילו, מה זה ההיפוך הזה בכלל? כאילו, תביא זה נימוק, תביא טענה, תביא זה. עכשיו, תראו. עכשיו, בוא נביא היפוך על היפוך. למה דווקא אלה שאומרים לך משהו, אתה אומר דווקא ההפך, למה זה אפילו יותר טוב מהתוכנית המקורית של הקבוצה? עכשיו, תסתכלו טוב, טוב, תראו. מה הייתה הרעון המקורי? הרעון היה שמישהו הביא היפוך, מישהו הביא טענה, נגיד בן אדם צריך שאהבו אותו, והיפוכים, אז ישאלו אותו, למה אתה אומר שצריך שאהבו אותו, ועכשיו למה אתה אומר שצריך שישנאו אותו נגיד? כי הרעון היה זה לנמק, תביא את הנימוק למה בעד, למה נגד, לא סתם לזרוק מילים, בן אדם רוצה, בן אדם לא רוצה כאב, היפוך, בן אדם רוצה כאב, מה אמרת בזה? כאילו, מה זה אומר? יפה. אז כפי שאמרתי, המטרה המקורית הייתה שאנשים ינמקו, יביאו נימוקים. אתה מביא טענה למה זה ככה, אתה מביא טענה נגדית למה זה ככה, עד שתהיה משוכנע ב-100% שזה גם ככה וגם ההפך. עכשיו, מה היתרון? עכשיו בוא נשאל אתכם שאלה. מה אני בעצם אמרתי? שמחויב שכשמביאים טענה שתנמק למה היא לא נכונה. אוקיי? עכשיו, מה היתרון באלה בקבוצה? שכשאומרים להם דבר, אפשר הופכים אותו בלי לחשוב. מה היתרון בזה? התרגול עצמו. למה זה יותר טוב? שהמשפט עצמו. למה זה אפילו יותר טוב מאשר להתחיל לנמק? לעשות להם הקפצה ישר. לא מחויב אפשרי. קודם כל. קודם כל, נכון. אמרת משפט, מה ההפך? לא אמרתי כלום. משפט ההפך. אין, לא מחויב, ההפך. לא בלי נימוק, עם נימוק. אמרת משפט, תביא לי את ההיפוך. גם אם אין לך נימוק, גם אם אתה לא יודע את הסיבה, אמרת משפט, תביא לי את ההפך שלו. אבל דבר נוסף אני רוצה להגיד לכם, שיש פה שכל מעניין. כי אם מישהו אומר, נגיד, בן אדם רוצה שאהבו אותו, ואז הוא כותב, היפוך, תביאו לי היפוך, ואז מישהו אומר, היפוך, בן אדם לא רוצה שאהבו אותו. אז אומרים, רגע, מה זה היפוך הזה? תביא נימוק, תביא משהו. אבל לכאורה, גם הוא שאמר, בן אדם רוצה שאהבו אותו, גם הוא לא נימק כלום. מה זה בן אדם רוצה שאהבו אותו? היפוך. מי אמר שרוצה שאהבו אותו? כאילו אם אתה תביא טענה, בן אדם רוצה שאהבו אותו כי, אז תגידו לך, בן אדם לא רוצה שאהבו אותו כי. בן אדם רוצה שאהבו אותו, תביא לי היפוך. מה, בן אדם לא רוצה שאהבו אותו? כאילו, כי הרי גם הטענה המקורית, היא לא אומרת כלום. כן, הנימוק. כן, כאילו אם תביא, כאילו זה כאילו אפילו זה סוג של עקיצה, כאילו. מה אתה אומר, אין בה ההפך. כאילו, הרי להגיד משהו בלי לנמק אותו, זה לא אומר כלום. אתה יכול להגיד את זה על כל מחשבה כמעט. אני רוצה להרגיש טוב, למה אתה לא רוצה להרגיש רע? כאילו... כי אין לך נימוקים לאמיתיים, לדברים... זה משהו שהוא כתב פעם, אתה זוכר שאתה כתבת את זה? שמה?
מה אתה אמרת עכשיו? שאין לך באמת נימוק אמיתי ונכון ולוגי למה אתה רוצה להרגיש טוב, למה אתה רוצה את זה, למה אתה רוצה את זה, למה אתה רוצה את זה. אין לך באמת נימוק אמיתי. לרצות להרגיש טוב ולרצות להרגיש רע. שנייה, למה אני לא רוצה להרגיש טוב? כאילו, למה אני רוצה להרגיש טוב? גם את זה אתה לא מבין למה באמת. כן. יכול להיות הגיוני באותו מידה שאתה רוצה להרגיש רע. מישהו שאל, למה איזה היגיון יכול להיות שבן אדם ירצה להרגיש רע? מישהו אמר לו, ואיזה היגיון יש שבן אדם ירצה להרגיש טוב? כל שכן וכאן וחומר, שבעצם כשאתה רוצה להרגיש טוב אתה מרגיש רע. אם לא היית רוצה להרגיש טוב אתה מרגיש רע. הפוך, אם תרצה להרגיש רע אולי תרגיש טוב. טוב, עכשיו בוא נחזור אליך. מה אתה רוצה להבין? איך למצוא היפוכים? כאילו כשדיברתם קודם על הדוגמה. תשובה. כשאתה רוצה לקחת משהו ולמצוא את ההפך שלו. למצוא למה הוא לא מחויב. תשובה, השיטה אומרת, כשאתה רוצה למצוא את ההפך של משהו, אתה צריך לשאול למה הוא כרגע ככה. אם נגיד, מישהו אומר לך, בן אדם רוצה שאהבו אותו. אתה אומר, רגע, אני חייב להוכיח לו שבן אדם רוצה שישנאו אותו. איך אפשר להוכיח בן אדם רוצה שישנאו אותו? תשובה, תתחיל בלבדוק למה בן אדם רוצה שאהבו אותו. אם תגשש מה קורה למטה, אתה טיק טק תגיע להפך. דוגמה, מחירים בסוף העונה יורדים. איזה היגיון יש שבסוף העונה יהיו יותר יקרים? תשובה, אתה מתחיל בלשאול קודם כל, למה הם יורדים בסוף העונה? עשיתי את זה. ואת מתוך זאת אומר, רגע, זה מחויב, ומה יקרה אם יעפו? יכול להיות מצב שבסוף העונה הם גם יעלו. כן, זהו, אני ציפיתי לתשובה שתפוצץ אותי, ונתתי כמה היפוכים שהם היו בסדר, כמו שאמרת, מהסיבה... אני רק אומר בעיקרון, כשאתה מוצא משהו ואתה רוצה להפוך אותו, תבדוק למה הוא ככה. נגיד, אני מפחד מנפצים. אני רוצה לא לפחד מנפצים. איך מגיעים, אני מפחד מנפצים, אני לא מפחד מנפצים? תשובה, שואלים למה אני מפחד מנפצים? למה אני מפחד מנפצים? כי. למה, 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 למה? מזה מגיעים, וואלה, לא מפחד מנפצים. זה כמו התרגול של הגובה, של הפחד מגדיים שעשינו. נכון. נגיד, היה אחד שאמר, אני מפחד מאנשים שלא מפחדים אנשים שמפחדים מנפצים. אחד שאמר, אני מפחד מאנשים שהם לא מפחדים מאנשים שמפחדים מנפצים. איבדתי אותך בסיבוב הראשון. למה? יש אנשים שלא מפחדים מנפצים. יש אנשים שלא מפחדים מהאנשים שלא מפחדים מנפצים. טוב, הבנו? לא. הבנו? באופן יחסי. באופן יחסי, הבנו.